היה את הגן הזה הקטן, בין הגבעה הצרפתית לעיסאוויה. זוכר? כן, הגן של היהודים בכניסה. אף פעם לא הלכנו לשם. פעם בהתחלה שיחקו שם כל הילדים. עד שהיינו בערך בני 6. אולי בכלל שיחקנו שם פעם ביחד. לא חושב. הייתי ישר קולט אותך. סתם. אבא שלי היה ראש ועד של השכונה, והתחילו להתלונן לו שיש ילדים ערבים בגינה שמפחידים ואפילו הרביצו פעם. אז הוא הלך לעירייה והוציא צו שאסור לילדים של עיסאוויה לבוא יותר לשחק. אמא שלי נורא התווכחה איתו. ארגנה כמה אמהות ונסו אליכם והזמינו אמהות וילדים לבוא למין מסיבת פיוס כזאת בגן. אבא שלי צחק עליה שהיא מנסה להשכין שלום אזורי. הוא אמר שאף אחד לא יבוא. וביום של המסיבה באמת אף אחד לא בא.